שלום חברים, היום נתקלתי במצב שגרם לי לפתח תיאוריה מדהימה. נכנסתי למטבח, זה קרה לי כבר כמה פעמים, אבל היום כבר אמרתי וואו, זה כבר לפני תשומת ליבי. נכנסתי למטבח והרחתי מלפפון, ובמיידית הרגשתי אנרגיה, הרגשתי כוחות, רק מלהריח את המלפפון. אמא שלי הכינה סלט, מלפפון, עגבנייה, דברים כאלה, אני לא יודע מה מהם גרם לי לריח, אבל מה מהם גרם לי לכוחות, אבל הריח של הפירות האלו גרם לי לכוח, גרם לי לאנרגיה בגוף. אז אמרתי, תשמע, אם חשבתי שלא נכון לאכול מלפפון, כי הקליפה שלו, מה, איך אני אקלף את הקליפה שלו עם הציפורניים, מה? לא דק, הקליפה שלו דקה, צמודה עליו. אין, זה לא נוח, זה לא כמו בננה שאתה מקלף אותה בקלות, אתה אומר, וואלה, הקליפה במה להתקלף. וסגרנו שהקליפות לא נועדו לאחל, הם נועדו לחזור דרך השורש, להיות פרי מחדש, בכלל המותקים של הפירות לא נועדו לבעלה, הם נועדו לחזור דרך השורשים, להיות דשן, בגשן, מחלחל אותם אל השורש, השורש מקבל אותם, מכניס אותם לפירות הבאים, וככה הם נשמרים במעגל חיים נצחי, כל הזמן חוזרים להיות שוב פעם פרי. אז אוקיי, אז לא אמורים לאכול את המותקים, לא אמורים לבלוע אותם, לא אמורים גם לבלוע את הקליפות. אז אמרתי מלפפון, לא נעד לחילה, זה סתם פרי שבא לבחון את האינטליגנציה שלי, האם אני אוכל אותו או לא אוכל אותו, יש בו מלא זרעים בפנים, כל זרע כזה יש לו ייעוד, להתפתח להיות שורש, מה אני מנע ממנו להגיע לייעוד שלו? לא אני קבעתי לו את הייעוד הזה, זה חוק טבע, שאתה זורע אותו באדמה, הוא צומח, ואתה מבין שיש לו, יש לו תכונה, סתם יש לו את התכונה הזאת בוודאי שלו. אז הבנתי, אוקיי, אני לא אמור לאכול את זה דרך אף, אבל לא חשבתי דרך אף, אתה רק פותח את המלפפון ככה, בוקע אותו, גל של ריח של מלפפונים נכנס לך לאף, וזה פשוט נותן אנרגיה, במיוחד מי שיש לו חולשה, מיד יעשה את זה, ירגיש אנרגיה נכנסת לו לגוף. ואז אמרתי, וואו, יכול להיות שיש פירות שהם נועדו להביא לנו אנרגיה דרך האף, זה פרי, אוקיי, הוא צומח, הוא נראה כמו פרי, לא דרך הפה, דרך האף, לתת לנו ריח. איזה מדהים.